מרים, יש גם כמה הרים בעולם. מרים. למשל, הר כרמל הוא גם הר של מרים. אבל זה לא העניין של הקפיצה מהר להר, כמו העניין של סיפור הבשורה למרים. בשורה שאתם יודעים שמתחילה בנצרת, אבל אתמול שמעתם שממשיכה להר הזיתים, ובשני המקרים נמצא מלאך. שתי הדמויות האלה, מרים ודמות של מלאך, שתי הדמויות האלה מתגלגלות אל העולם של האסלאם, כי זה כבר, בוא נאמר, 600 שנות ניסיון יש לבני אדם עם הדמות של מרים ועם דמותם של מלאכים. כאשר דיברנו על התהוותם של מלאכים, כמו התהוותו של שטן שמיני, אמרנו שזה תופעה של סוף ימי הבית השני. היהדות מאמצת את המלאכים לחיקה, הם הופכים להיות חלק מהעולם, הם הופכים להיות חלק מהליטורגיה, אנחנו מתפללים יחד עם מלאכים כשאנחנו אומרים את תפילת קדושה, וזה עובר לנצרות כמובן מאליו, יש מלאכים בעולם. העולם הנוצרי מביא את דמותה של מרים שעולה בהדרגה, בעיקר משנת 431, בעיקר מ-431 שהיא אם האלוהים, אז היא הופכת להיות כבר איזשהו מפתח בהבנת הקדושה שיש בעולם הזה, כי הרי היא מקשרת בין עולמם של מלאכים ואלוהים לבני אדם. אז מרים הופכת להיות ממש מרכז בתוך עולם של מלאכים. תראו אותה הרבה פעמים בתמונות כשהיא מוקפת מלאכים, כשהיא עולה לשמיים היא מוקפת מלאכים. המלאכים ומרים, זה הופך להיות כבר כמעט אותו דבר, כיוון שהיא טבחה, מה שמלאכים נהגו לעשות, עכשיו היא עצמה, היא המתווכת. ואז מגיע עולם האסלאם, וזה כבר מוכן, זה כבר אין שאלות, זה כבר לא עניין של יש מלאכים בעולם או אין, זה מובן מאליו. ולכן המלאכים מהווים את הסיפור של הבשורה למוחמד, והם חלק מאמונתם של המוסלמים, וכך גם מרים, היא מופיעה כדמות שהיא כבר חלק מהפנתיאון של קדושה בעולם, כשם שמגיעות הדמויות של התנ"ך לקוראן, כך מגיעות דמויות של הברית החדשה. ואנחנו פוגשים את יוחנן המטביל בקוראן, אנחנו פוגשים את אביו זכריה, אנחנו פוגשים את מרים, וכמובן שאנחנו פוגשים את ישוע, שלימים יקרא עיסא בצורה המוסלמית. אני מספרת את כל זה משום שהטקסט הבא הוא טקסט מרתק, טקסט בסורת מרים או סורת מרים, ומכאן שהשם מרים הוא שם נפוץ בעולם, גם מאפיין יהודיות, גם נוצריות וגם מוסלמיות. הרי אם יש מישהו ערבי שקוראים לו בוטרוס, או מישהו קוראים לה בוטרוסיה, אז ברור לכם שזה נוצרי. אם יש מישהו שנקרא מוחמד, אז זה גם ברור שהוא מוסלמי. אבל מה תעשו עם השם מריאם? אתם לא יכולים לדעת. מריאם זה טוב לכולם. איסה זה יותר נוצרי. לפגוש, נאמר לי שיש איסה מוסלמי, אז אוקיי. זה נוצרי. לא לגמרי נפוץ. בכל מקרה, השם יוחנן, הצורה הערבית נוצרית זה חנה, אבל הצורה הערבית מוסלמית זה יחיה. וזה ההבדל, וכך אתם יכולים לדעת, שאומנם זה אותו יוחנן, אבל הוא לפי הקוראן או לפי הברית החדשה. עכשיו אני מקריאה לכם. יזכרו חסדי ריבונך לעבדו זכריה, אשר קרא אל ריבונו בלחש ובסתר ליבו. מעולם לא אוכזבתי ריבוני בקוראי אליך. כעת יבשו עצמותיי, ראשי לבין מסיבה, אשתי הקרה, וחוששני שקרוביי ירשו אותי. כלום שיהיה לי בן יורש, קרובים שלי ירשו אותי. אנא הענק לי בן אשר יירש אותי ואת בית יעקב, וישא ריבוני רצון מלפניך. מה זו הפרשה הזאת? סורת מרים נפתחת, רבותיי, בבית המקדש. זכריה מתפלל לאלוהים. לא נאמר פה בית המקדש, אבל נאמר שהוא מתפלל באופן תדיר, ושהוא רוצה בן שירש אותו ואת בית יעקב. בית יעקב הוא מן הסתם בית ישראל. הנבואה לזכריה, ואחרי כן שירת ההודיה שלו, אומרת שהנה בית יעקב פחות או יותר יעמוד לעולם ועד.
דרך יוחנן הזה. אז הנה מסורת ברית חדשה עם הדים יהודיים חזקים פותחת את מסורת מרים. וישאל זכריה ריבוני, סירה, ונאמר לו, כלומר אולי התגלות מלאכית, ונאמר לו, זכריה, התבשר בבן ששמו יהיה יוחנן, ובערבית מופיע יחיה. עכשיו זה בדיוק מה שקורה, המלאך אומר לו, אתה יהיה לך בן ושמו יהיה יוחנן. ובשם כזה עוד לא נקרא מקודם אף אחד מבני משפחתך. עכשיו מעניין כי השם יוחנן הוא שם מאוד נפוץ בימי הבית השני, זה לא שם מקראי, בניגוד לזכריה ואלישבע וכל השמות האחרים, אז אולי לכאן מרמז הטקסט, בכל מקרה. עונה זכריה, ריבוני, כיצד יהיה לי בן ואשתי הקרה ואני באתי בימים? ונענה, כן יקום דבר. פה אומר ריבונך, לא ייפלא ממני הדבר. ואני לגמרי התבלבלתי, כי זה בדיוק מה שקרה עם מרים. זה היה דיאלוג של מרים, איך יקרה הדבר הזה? ואלוהים אומר, לא ייפלא ממני דבר. ויוסיף זכריה, ריבוני, תן לי אות. ונענה, האות שלך יהיה שלא תוכל לדבר שלושה ימים ולילות רצופים. חבר'ה, זה פלגיאט. היום תובעים בן אדם על דבר כזה. אז לא שלושה ימים, מה כתוב בברית החדשה? שמונה ימים, כיוון שגם בברית המילה הוא לא יכול היה, הוא היה צריך לרשום את השם, ורק אז נפתח פיו. בכל מקרה, יש לנו כאן עדות ברורה שמי שאוסף את הסורות האלה ומעלה אותם, מכיר עולם נוצרי, שמע, אולי שמע קריאות בכנסיות, אולי שמע רק מפה לאוזן אנשים מספרים את הסיפורים. לאחר שנולד הבן, הזהרנוהו, יוחנן, שקוד על מצוות הספר בכל מאמציך, והענקנו לו מילדותו חוכמה, חן וטוהר מאיתנו, והיה מסור ומכבד את הוריו ולא סורר ומורה. מבורך יום יוולדו, יום פטירתו והיום שיקום לתחייה. עכשיו, דמותו של יוחנן כאדם שגדל בחוכמה וחן וחסד וטוהר, זה בדיוק הדימוי שנותן לנו לוקס, היחידי שמטפל בילדותו של יוחנן. כל יתר האבנגליונים יודעים שהיה יוחנן, אבל הם לא מספרים את סיפור הלידה שלו ואת העובדה שהוא גדל. איפה הוא גדל? מה לוקס אומר? הוא גדל במדבריות, זוכרים? לוקס יש לו גם אהבה יתרה למדבר, כמקום שבו מתעצב האדם הנכון. אז יוחנן הוא כזה, גדל בחוכמה במדבריות. ועכשיו הפסקה הזאת נפסקת ומתחיל משהו חדש. בספר נזכרת גם מרים. איזה ספר? אם כן, כותב הסורה הזאת, רואה לפניו אבנגליון לוקס. כי לוקס הוא זה שעושה כזה דבר, מצלמה נובדת כמו בקולנוע. המצלמה הייתה בבית הזה, עשתה פוקוס על זכריה והדיאלוג שלו, ופתאום המצלמה עוברת למרים, כך לוקס. הוא נפתח עם זכריה ועובר למרים. למה הסיקוונס הזה? למה לא לתת למרים את הכבוד להיות ראשונה? כי זאת הטכניקה הספרותית הגרקו-רומית של לוקס, שאומרת, אני אספר שני סיפורים, אתם תדעו שהסיפור השני מוצלח מהסיפור הראשון. בשורה לזכריה, בשורה למרים. מי יותר מוצלח? בשורה למרים. לדעת יוחנן, לדעת ישוע. מי יותר מוצלח? לדעת ישוע. וכך הלאה. אז הספר כאן, הסורה הזאת, מעתיקה את אותה קונבנציה, מבלי לדעת שהיא מעתיקה קונבנציה גרקו-רומית, אבל הספר לוקס נמצא מול העיניים. בספר נזכרת גם מרים אשר עזבה את בני משפחתה בדרכה מזרחה, כשהייתה מסתתרת מהם. או פרטים חדשים, זה לא ידעתי. היא יוצאת לאן שהוא, כי היא מסתתרת מהמשפחה. אז שלחנו אליה מלאך בצורת אדם, אך היא נבהלה ותאמר, אבקש ברחמן מחסה ממך, הנח לי אם ירא אללה אתה. מרים מפחדת מההתגלות הזאת של המלאך, היא לא יודעת איך לפענח אותה, ויען, אני שליח ריבונך. יש מלאכים טובים ומלאכים רעים, והיא לא יודעת אם היא נתקלה, עכשיו היא יודעת, אני שליח ריבונך לתת לך בן טהור. ואתה אומר, איך יהיה לי בן? ואני אינני פרוצה ולא בא אליי גבר. ויאמר כה אומר ריבונך, לא ייפלא ממני הדבר, ואנו נעשה אותו מופת לבני אדם, כי כך גזרנו.
אז זוהי הבשורה למרים, והפעם הטקסט הדיאלוג מאוד מאוד מתאים. וכאשר הרתה, לאלונים, כן, כן. וכאשר הרתה, פרשה למקום מרוחק, ותקשיבו טוב, שם אחזו החבלי לידה על יד עץ בקל. אוקיי, מקום מרוחק, לא כתוב בית לחם, אבל ליד עץ דקל. האם זה מוכר לכם? במוות של האבא, לפני כמה ימים ראיתם פסיפס, נדיר ביופיו ויחיד במינו, שנמצא בכנסיית הקטיסמה בדרך לבית לחם. גדעון אבני בהרצאה הראה לכם כמה עדויות להמשכיות של עולם נוצרי תחת עולם ערבי. בכנסייה שמזוהה עם חבלי הלידה של מרים ועם מרים בדרך למצרים כבר עם תינוק, תכף תראו שזה המשך, שם יש עץ דקל, ורק כך אפשר להבין ליד מר אליאס, כנסייה בשם קטיסמה, ליד מר אליאס. אתם יודעים על מה אני מדברת? כנסיית הקטיסמה היא כנסייה אוקטגונלית שנחשפה בזמן הרחבת הכביש מדרום, בדרך בין ירושלים לבית לחם ליד מר אליאס. אז הנה חבלי לידה על יד עץ דקל, ואז בכתב התאמר, הלוואי והייתי מתה ונשכחת מלב. אולם בת קול קראה אליה, אל תעצבי, ריבונך פתח מעיין מים לרגלייך, ואת גזע עץ הדקל הניעי, ויפלו ממנו תמרים בשלים וטריים, אכלי, שתי והרגעי. וזה עוד ממשיך, אני לא קוראת את הכל, כי היא מולידה, ואז פונים אליה אנשים ואומרים, הו מרים, עשית מעשה אשר לא יעשה, הו אחות אהרון. זה מוזר. מה זאת אומרת אחות אהרון? כלומר, העולם שכותב את הספר הזה מבין כבר את הטיפולוגיה ואת המושג פרפיגורציה. אחות אהרון, מי ששומרת על משה, תהיה לימים מרים ששומרת על משה החדש. משה החדש הוא זה שיביא את התורה החדשה בהר האושר, במקום תורה מסיני חקוקה באבן, תהיה תורה שהיא תורת הלב והחסד. והם לא אומרים לנו כאן את הכל, אבל ברור שהעולם הנוצרי ממש נמצא ברקע של האסלאם שמכיר את המסורות הללו. ובסופו של דבר היא מפנה אותם אל הבן שלה, אל התינוק, והם שאלו, כיצד נדבר עם תינוק בהריסה? הכריז הילד, אני עבד אללה, אני אבדאללה, או ביוונית תאודולוס, אשר נתן לי את הספר ושם אותי לנביא, והעניק לי ברכה בכל מקום שיהיה, וציווה עליי את התפילה ואת מתן הזקת כל ימי חיי, מתן הצדקה, ועשה אותי בן מסור ליולדתי ולא סורר ומורה, וברך את יום היוולדי ואת יום מותי ואת היום שאקום לתחייה. זוהי האמת על ישוע בן מרים. עכשיו זה מקסים, כיוון שיש לנו שתי בשורות, אבל בשעה שבאחת הבן לא יודע לדבר, בשנייה ילד תינוק שזה אתה נולד יכול להגיד את כל הדברים שנאמרו על יוחנן, הוא אומר בעצמו. זאת אומרת שמי יותר חשוב? הנה גם כאן ממשיכים את הקונבנציה, ואני אסיים בכך שאני אומר, זו האמת על ישוע בן מרים, אשר אודותיו בני ישראל מפולגים ביניהם. זה דבר נפלא, בני ישראל מפולגים ביניהם, כן, לא רק יהודים מפולגים לגבי נוצרים וביחס לישוע, אלא גם הנצרות של חצי ערב היא נצרות מפולגת בין נסטוריאנים מונופיזיטים ואורתודוקסים. בשאלת המחקר, ממי הושפע ישוע מוחמד, מאלה או מאלה או מאלה, אבל הנה לנו פתיח לדמותה של מרים ולמשהו שמוצא האסלאם במשותף עם העולם הנוצרי. הוא אומר, אם אנחנו לפחות, אם אנחנו מסוכסכים בכל מיני תחומים, יש לנו הערצה משותפת לפחות כרגע לארבע דמויות, ישוע ומרים, זכריה ויוחנן. עכשיו אנחנו עושים עצירה שמטרתה להצטייד באוכל, לשתות קפה, להשתמש בשירותים.